תקשיבו טוב אנשים, תקשיבו לי עכשיו. אני לא קיבלתי פרס נובל לשלום, לא. זה פשוט מטורף, זה שערורייה. אני שואל אתכם, מי המציא את השלום? מי? אני המצאתי את השלום. אני המצאתי את הרעיון הגאוני הזה שקוראים לו לא לריב כל הזמן. ומה אני מקבל בתמורה? כלום, נדע. הם אומרים שאני לא מפרגן מספיק. מה זה בכלל מפרגן? אני מפרגן לעצמי כל יום, וזה הכי חשוב. אני מפרגן לעצמי על זה שאני קם בבוקר, ואני מצליח לא לצעוק על כל העולם עד 10 בבוקר. זה שלום. זה סוג של שלום. ואתם יודעים מה? אם הם לא ייתנו לי את פרס הנובל לשלום בשנה הבאה, אני אוציא מספר צווים נשיאותיים. דבר ראשון, אני אוציא מהחוק בובות לבובו. אין יותר לבובו. זהו, נגמר. אז תחשבו שוב, ועדת נובל. תחשבו טוב טוב. כי אם אתם רוצים לבובו לילדים שלכם, אתם יודעים מי צריך לקבל את הפרס. וזה אני. עכשיו תסלחו לי. אני הולך לשחק עם הלבובו שלי. הוא נראה לי רעב.